לקום בבוקר, ליישר את הגב, זה כבר ממש לא ברור מאליו. לנסות ולהצליח לסרוך את הנעליים, למרות הקרס הזו הנמצאת בין השיניים. המערכת חורקת, מעט חלודה, אין מה להתכחש, זו פשוט עובדה. עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. נתגבר את הפעילות הגופנית, נשמור על המשקל, כבר ברור שזה לא הולך להיות יותר קל. להעיר את הבנים 20 דקות לפני הרגע האחרון, ולקוות שיובל יגיע לבית הספר עוד לפני השיעור האחרון. גם אלון כבר לא ממהר לקום. תירוצים וסיבות יש לו כגודל היקום. טלפון יומי מגדי, יובל לא הגיע, יובל איחר, יובל את המחברת שכח. מדוע בשיעורי התגבור יובל כלל לא נכח? טלפונים מאודליה, אלון התחצף, את השיעור מפוצץ, במקום ללמוד, בכיתה מתבדח, מתלוצץ, מתרוצץ. כל הילדים כבר מזמן מגישים, ואלון אפילו לא התחיל את עבודת השורשים. אבל פרעה כנראה גם לא היה פרופסור מן המניין, ולקוות שהילדים יהיו כאלה, אולי זה פשוט לא לעניין. לחכות לאיתן לארוחת ערב ולצעידה, ולבסוף לא צעדנו, וב10 בלילה רק התחילה הסעודה. להתעצבן מהעובדים, או כי אין מי שיעבוד, לחשוב שבגיל 47 כמעט אפשר בקלות תוכנת סרטוט ללמוד. לטפל בשבעה כלבים, לא, לחשוב. לטפל בשבעה כלבים, לנקות קקי ופיפי, לקרצף את הזולה יום יום בסבון וכלור, ולמרות שהזמן עוזל, עדיין לקוות שנצליח את כל הגורים למכור. אבל בטח גם לפרעה היה חם וצפוף במצרים, מה הם מעט פשפשים והתעסקות אובססיבית בסבון ומים. לכבוד החג נאחל לנו ולכולם להצליח להבחין בחצי הכוס המלאה וליהנות מהקיים. משפחה כמו שלנו היא באמת דבר נדיר. רוני המכילה, ניצה העוזרת, מאיר המתעניין המעדכן ויאיר הנאמן שאינו מזדקן ונשאר צעיר. והאחיינים כולם שלפרקים נעלמים מזכירים לי בגעגוע כמה הם מקסימים. וכמובן הגיסים והגיסות, הכוח המניע, בלי אישור שלהם הרי לשום מקום לא נגיע. אדבר עם דנה, אשאל את ענת, אשוחח עם ירון, נראה מה סגי יגיד. זה תהליך קבלת ההחלטות במשפחה, כאילו היינו איזה קונצרן או תאגיד. זהו, יש עוד פסקה שאני לא רוצה לסחוט מאות, אז חג שמח לכולם. את משאירה את זה לי? כן, זה לא יפה. טוב, אני מקווה שאני אצליח להקריא את זה עד הסוף בלי לעצור שתי שורות לפני הסוף. כמו שאתם תמיד אומרים, ילדים קטנים צרות קטנות, אבל אולי שכחתם, גם הן יכולות להיות נורא מעצבנות. אז אולי בתחרות הכיתורים המשפחתית לא נזכה, ובטח עדיף שנצחק במקום שנבכה, ובכל זאת, נתחיל מהקטן, שכרגע הוא ישר, אבל קודם כולכם ראיתם על מה הולך לקטר. אוריקי כזה מתוק, אין עליו, אבל כשבא לו, בסוגריים מדי שעתיים, למזוג לעצמו כוס חלב, אז שביל החלב יתפתל על הרצפה שרק נוגבה, והופ, לאמא נוספה עוד שער הצבע. אבל עברנו את פרעה, שלא לדבר על המזרון שנשרף כמעה, כשהתחשק לו לשחק במנורת הקריאה, ועל מנכלי עילית ונסטלה וקינדר שמרימים כל יום כוסית לחייו של הצרכן הכי נאמן והכי מחויב, ועל כמה שהוא כל כך שובר. אבל עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. ועכשיו נעבור לגדולה, ילדה נהדרת ותלמידה מעולה, אבל מה? לוקחת את החיים בקצב שלה. ולעומתה, אפילו אני זריזה כמו נמלה. אבל עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. שלא לדבר על חפציה המפוזרים בכל החדרים, ועל הבגדים שכבר שכחו, שפעם היו בארון מסודרים, ועל מצבי הרוח שמתחלפים חדשות לבקרים. אבל עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. ואנחנו, שמשתדלים לזרום בדרכי החיים, לגדל ילדים מאושרים ובריאים, קצת לצעוד, קצת ללמוד, קצת ליצור, קצת לבטא, להגיע סוף סוף בלילה לקצת פרטיות וחוס תה, לתמרן בין עבודות וילדים ומשפחות, להשתדל להתמקד בטוב ובשמחות. זהו, זה ללמוד לחיות עם תחושת הגעגוע וההחמצה, ולהאמין שהוא שומר עלינו מלמעלה איפה שנמצא. ובכל זאת חג, ובכל זאת פריחה, הלוואי שיבואו על כולנו ימים של שמחה. זהו. אמרתי. יאללה, אני צריך להגיד תפקידים לך על ידיעה.